ערב טוב. אני אפתח גם כן בכמה מילות תודה, קודם כל לעמוס ידלין ולאודי דקל שנתנו את החסות של המכון לאירוע הזה, תודה רבה. נוסף לזה אני רוצה להודות לשני המתרגמים של הספר שגם נמצאים איתנו כאן, אוהד שטדלר וסיסי סיבוני אשתו, אז גם ללא העזרה שלהם, ללא העזרה של שניהם הספר הזה לא היה יוצא לאור. ולהודות למאיר על דברי הפתיחה החמים, ובעיקר להודות לאוריה שבאמת לקח אותי איתו, תודה, במסע הזה. אז אני קיבלתי את המשימה להציג לכם טעימה ככה מתוך הספר, וכמו שנאמר לפניי, הבשורה העיקרית של הספר הזה, יש בו כמה חידושים אנחנו מקווים, אבל הבשורה העיקרית שלו היא ההצגה של ישראל לא רק כאויב בשיח הערבי, אלא גם כמודל לחיקוי. וזה במאות טקסטים ומובאות של אסלאמיסטים וליברלים ערבים מתחילת ימי הציונות ועד ימינו למעשה. ואנחנו שואלים את השאלה, איך זה יכול להיות שישראל היא גם אויבת מושבת וגם מודל לחיקוי? והתשובה העיקרית שאנחנו נותנים בספר היא שישראל נתפסת כאיזשהו המשך של האחר המערבי, של מעצמות המערב, אותן מעצמות שמצד אחד הן חזקות, עוצמתיות, ויש להן הגמוניה עולמית, ומצד שני, ולכן הן גם אויבות ומפחידות ומאיימות, אבל מצד שני גם יש ניסיון להבין את סוד כוחן וללמוד מהן. וישראל נתפסת במובנים רבים כהמשך של אותו מערב. עכשיו, כאמור, התופעה הזאת היא לא חדשה. כמו שאתם רואים, הכריכה של הספר שלנו היא לא כריכה שגרתית לספר שעוסק בסכסוך, קווי הרקיע של תל אביב, ולא בכדי בחרנו את התמונה הזאת. תל אביב מראשית ימיה נתפסת, מתוארת בכתבים ערבים כפנינת המזרח, אותו מוקד של מודרניות וקדמה שהציונות הביאה לאזור. העיתון פלסטין כתב בפברואר 1914, זה עיתון שיצא באותן שנים ביפו, שאין לו התנגדות לרעיון שמושל יהודי ימונה לראש עיריית יפו. והוא הסביר גם למה. 1914. הסיבה היא שאם יהיה ראש עיר יהודי ליפו, הוא יוכל לפעול כמו שדיזנגוף פועל בתל אביב, לבנות אותה, לפתח אותה, לשפר את התחבורה שלה, לדאוג לסדר ולביטחון. גם מתבוננים מחוץ לארץ ישראל השמיעו באותם ימים אמירות דומות. שיבלי שומייל, שאתם רואים את התמונה שלו כאן, הוגה דעות ממוצא לבנוני, אחר כך יצא ללמוד בפריז, חזר למצרים, והוא מוכר עד היום כאיש שהביא את התורה של דרווין לעולם הערבי. ובמאמר שהוא פרסם במאי 1914, שהכותרת שלו הייתה בנו והתיישבו כי הארץ שייכת לשקדנים, הוא אמר את הדבר הבא, הוא אמר, אני לא מבין את הכעס ואת הזעם שיש בציבור הערבי על ההתיישבות הציונית בארץ ישראל. הטענה שאנחנו היינו כאן קודם, במילים שלו, זה בכי של ילדים, כך הוא אומר, זה בכי של תינוקות, והזכויות לא שייכות למי שהיה קודם, גם היהודים יכולים לטעון שהם היו כאן קודם. הזכויות שייכות למי שבונה את הארץ, מי שנוהג בה בחמלה, מפתח אותה לרווחת כל תושביה, והוא אומר, הציונות, היהודים, המפעל הציוני, צריכים להוות עבורנו בית ספר, לשמש לנו בית ספר, מדרסה, לאיך לבנות את הארץ שלנו ולפתח אותה. עכשיו הקולות האלה של אדם כמו שיבלי שומאי רק הלכו והתרחבו במאה השנה שחלפו מאז, למעט שני הבדלים. הבדל אחד זה שישראל או המפעל הציוני שהיה ישות שנפגשו איתה בשטח, הפכה יותר ויותר לישות מדומיינת. כמה ערבים באמת ביקרו בישראל? וראו את תל אביב. באמת, מאחורי הדימוי הזה של קו רקיע של תל אביב, אפשר לדמיין כל מיני דברים. בשיח הערבי, לפעמים דברים והיפוכם, כמו שנראה.
דבר שני, הדיבור על ישראל כמודל, כדוגמה, הפך להיות עם השנים להרבה יותר טעון מבחינה פוליטית ורגשית. הוא נולד מתוך חוויה של תבוסה בשדה הקרב. ולכן גם כשהוא נמשך, הוא לא היה פשוט. והנושא מחודד במיוחד אצל אסלאמיסטים. אסלאמיסטים שקוראים להקים מדינת הלכה אסלאמית על כל, בכל המרחב, שארץ ישראל כמובן היא חלק מאותה אותו ישות אסלאמית שעתידה לקום ביום מן הימים. כשאני מדבר על אסלאמיסטים אני מדבר על חמאס, על האחים המוסלמים במדינות השונות. שוללים את באופן בסיסי את קיומה של ישראל. אז מה בכל זאת הם יכולים לראות בישראל כמודל? אני לא אוכל להתייחס לשאלות. אז מה באמת אסלאמיסטים רואים בישראל כמודל לחיקוי? והתשובה העיקרית, הדבר העיקרי שהם רואים בישראל כמודל לחיקוי, זה את היותו של המפעל הציוני דוגמה לתנועה דתית מצליחה. אולי זה, כן, אולי זה ישמע לכם מוזר, אבל השיח הזה שרואה בישראל כתנועה דתית מצליחה לצד אויב מושבע התפתח בעיקר אחרי מלחמת ששת הימים, כשהייתה ספרות שלמה בעולם הערבי על לקחי התבוסה, מדוע הובסנו, ונשאלה שאלה, מה אפשר ללמוד, והאסלאמיסטים נתנו את אחת התשובות הכי מפתות, הכי קוסמות לשאלה הזאת של מדוע הובסנו. והיא התשובה שזה לא היה, זה לא הייתה תבוסה של מוסלמים, אלא תבוסה של משטרים ערבים חילוניים שהפנו את גבם לאסלאם ונטשו את הנשק החזק ביותר שהיה ברשותם. דוגמה לכך זה יוסף אל-קרדאווי, המנהיג הרוחני הגדול ביותר היום אולי של האחים המוסלמים, יושב בקטר, והוא התייחס לנושא הזה באחד מכתביו, וקרה באמת ללמוד מישראל איך להילחם עם הדת לצדך. הוא אמר, אם הישראלים נלחמו באמצעות התורה, אנחנו נלחם באמצעות הקוראן. אם הם נלחמו תחת דגל היהדות, אנחנו נלחם תחת דגל האסלאם. ובעצם הראייה הזאת, התשובה האסלאמיסטית הזאת, היה לה גם משמעות יותר עמוקה. המסר של האחים המוסלמים, של האסלאמיסטים, היה שחזרה אל הדת היא לא איזושהי ריאקציה, היא לא איזושהי הליכה לאחור, אלא להפך. השגשוג תמון בחזרה אל הדת. ההצלחה העתידית של החברות המוסלמיות תמורה בחזרה אל הדת, וגם ההצלחה בסיבוב הבא. עכשיו, עבורם התנועה הציונית, עבור האסלאמיסטים, לא הייתה רק תנועה דתית מצליחה, אלא גם תנועה דתית מודרנית מצליחה. האסלאמיסטים קוראים לשלב את המסורת עם המודרנה, את הקדמה יחד עם המורשת. אתה יכול לשמור על הזהות השורשית שלך, אבל עדיין לאמץ ערכים מודרניים מסוימים, כלים מסוימים של המדינה המודרנית. ומבחינתם, ישראל היטיבה להיות גם תנועה דתית מודרנית מצליחה. עכשיו אני צריך להגיד כאן הערה חשובה, דיברתי על כך שהמפעל הציוני ישראל זה ישות מדומיינת. בכתבים של האסלאמיסטים לא היה איזשהו ניסיון להבין באמת מהי ישראל. הייתה התעלמות מהעובדה שבן גוריון רגלו לא דרכה בבתי כנסת. אבל התנועה הציונית תוארה ככזו כדי לשרת את המסר האסלאמיסטי. אז פתחי אשקאקי, מייסד הג'יהאד האסלאמי, חיסולו יוחס לישראל ב-1995 במלטה, אמר בדיוק את הדברים האלה. אדם בעל אמונה, מקדש את האדמה, נלחם למענה, ומחזיק ברשותו מנגנונים, תמיכה וציוויליזציה חומרית מודרנית, ניצב לעומת אדם נטול אמונה שאינו יודע איזה ערך יש לאדמה שלמענו נלחם, ואין לו את הבינה הציוויליזציונית השקולה. אז ברור שהוא ינחל תבוסה, ושהציונות שהיטיבה גם לשלב את הדת ואת המסורת וגם לשאול דברים מהמודרניות היא זאת שתנצח. אז זאת טעימה ל... מה? כן, זה לא ברור. כן, אז אני משלים את הנקודה הזאת. זה בהחלט
התייחסות ישירה שלו ליהודים. עד כאן הטעימה הקטנה מתוך מה שאיסלאמיסטים רואים בישראל כמודל. עכשיו אני רוצה לדבר על הליברלים. לכאורה אצל הליברלים זה הרבה יותר ברור מה הם אוהבים ומה הם מתפעלים במדינת ישראל. ירושלים, הנה אוריה, יש גם את ירושלים. ירושלים היא מעוז הדמוקרטיה, כנסת בישראל שנערכים אליה בחירות חופשיות. יש שופטים בירושלים. נשיא מכהן יכול לעמוד לדין. האזרחים שווים בפני החוק. שופט ערבי, כאן במקרה הזה זה ג'ורג' קארה, יכול להישפט על ידי... סליחה, שופט ערבי יכול לשפוט נשיא יהודי. וגם חיפה, הטכניון, משמש הרבה פעמים כאיזשהו מושא להתפעלות והערצה. המוסדות המדעיים הישראליים, ההמצאות, ההייטק. אבל כמובן גם כאן, כמו שאתם יודעים, אני מרגיש את תחושות אי הנוחות כאן בקהל, גם כאן יש איזושהי תמונה הרבה יותר אידילית ומדומיינת, שלא תמיד מייצגת את ישראל. הנה ניצב איתנו כאן חבר כנסת פריג', יכול לספר לנו שהחיים בכנסת, עם כל החוקים האנטי-דמוקרטיים, הם לא תמיד חיים מושלמים לחבר כנסת ערבי. על בית המשפט העליון מאיימים שיעלו עם D9, מבחני המיצב במתמטיקה, התלמידים הישראלים הולכים ומדרדרים בהם משנה לשנה. וכאן באמת אנחנו רואים בפני, גם אצל ליברלים ערבים, כמה נקודות שנויות במחלוקת בינם לבין עצמם, שקשורים גם לשסעים בתוך המחנה הליברלי הערבי ואיך שהוא רואה את ישראל, וגם לעובדה שבאמת מדינת ישראל היא תופעה מאוד מורכבת כמדינה יהודית ודמוקרטית. אז אני רוצה להתייחס על כמה נקודות שנויות במחלוקת. שאלה אחת שליברלים ערבים שואלים את עצמם, האם ישראל היא באמת מדינה חילונית או דתית? כשיש ליברלים ערבים שרוצים באמת לראות את ישראל כמדינה שהדת מופרדת בה מהמדינה, ורוצים לראות החברות שלהם כחברות חילוניות, או שהדת לא ממלאת בהן תפקיד מרכזי, הרבה פעמים פשוט כשמתארים את ישראל כמודל, מתעלמים מהמרכיב הדתי שיש בה. אחרים מתארים אותה כמדינה חילונית צרופה, במהות שלה, מדינה שבה בתעודת הזהות הדת לא מופיעה, שבה אתאיסטים לא נרדפים, שבה הדת לא מכתיבה את המהלכים ואת התוכניות הפוליטיות. לעומת זאת יש ליברלים אחרים שיש להם קושי עם הזהות היהודית של מדינת ישראל. דוגמה לכך זה האיש שאתם רואים כאן בתמונה, כמאל אלבואני, אופוזיציונר ליברל סורי, פעיל זכויות אדם שישב בכלא לא מעט שנים אצל בשאר אל-אסד, והאיש הזה גם היה כאן אצלנו במכון פעמיים בשנתיים האחרונות. הוא מקדם יוזמה לשלום, שיתוף פעולה עם ישראל, על רקע כל מלחמת האזרחים שמתרחשת בסוריה, והאיש הזה, בשובו מהביקור הראשון שלו אי פעם בישראל, ביקור פומבי, כתב מאמר מדהים. במאמר הזה הוא תיאר את ישראל ואת העם הישראלי כעם בעל זהות לאומית ייחודית. בנוסף לזה הוא הכיר בשורשים היהודים שיש השורשים ההיסטוריים שיש ליהודים בארץ ישראל. שני דברים שלא פשוט להגיד בשיח הערבי. יחד עם זאת, הוא אמר, אני מתנגד לבקשה הישראלית, לתביעה הישראלית, להכיר בישראל כמדינה יהודית. הוא הסביר גם למה. הוא אמר, הגדרת ישראל כמדינה יהודית תהפוך אותה למדינה דתית ותדרבן מדינות נוספות באזור להגדיר עצמן על בסיס דתי והדתי דומה, ולטעון למשל שפלסטין היא מדינה אסלאמית. הדבר יחזק את הערבוב הקיים ממילא בין דת לפוליטיקה ויהפוך כל סכסוך פוליטי רגיל, אותו ניתן לפתור באמצעים מדיניים, לסכסוך דתי שעליו לא חלים עקרונות של סובלנות דתי, דו-קיום, דמוקרטיה וכן הלאה. כלומר, מבחינתו, ברגע שהוא מכיר במדינה היהודית, הוא מכיר בכוח גם במדינה האסלאמית. ממש כך. סוגיה... לא, ציין.
עכשיו, נקודה שנייה במחלקת שנייה, שיש, שרווחת אצל ליברלים ערבים, האם ישראל היא באמת דמוקרטית ביחס לתושבים לא יהודים? יש לא מעט ליברלים שאומרים שישראל היא דמוקרטיה אתנית, כלומר, דמוקרטיה ליהודים בלבד, שמשמרת סוגים שונים של אפליה נגד תושבי הערבים. לעומת זאת, יש ליברלים אחרים שדווקא מעדיפים להדגיש את הזכויות להם, מהם נהנים אזרחים ערבים בישראל, ביחס לזכויות שהם נהנים מהן במדינות ערב. דוגמה לכך זה פייסל אל-קאסם, המגיש הבולט ביותר של אל-ג'זירה, דרוזי ממוצא סורי, ממש לא חובב ציון, אבל במאמרים שהוא כותב מאז שפרצה המלחמה בסוריה, הוא מזכיר שוב ושוב את ישראל כמודל. למשל, דוגמה מאחד ממאמריו, אם נשווה את האופן שבו נוהגת ישראל בשייח ראאד סלאח לאופן שבו נוהגים רודנים ערבים ביריביהם, נזדעזע לגלות שהישראלים הרבה פחות ברוטליים. וגם יכולים להגיד שהם נלחמים נגד אויבים שבאים להשמיד אותם. לעומת הרודנים הערבים שנמצאים, שנלחמים מול העמים שלהם. זה לא דוגמה יחידה מפייסל אל-קאסם, יכול להיות שחלקכם נתקלתם בתמונה הזאת שפורסמה בתקשורת אצלנו לא מזמן, גם זכתה להרבה הד. תמונה שפייסל אל-קאסם העלה לפייסבוק שלו, וזכתה למיליוני שיתופים ולייקים, שבו הוא גם כן משווה בין האסיר סמיר קונטר שאז חוסל, לבין אסירים בכלא של אסד, ומבחינתו החיים בישראל הם טוטים עבור עבור ערבים בבתי הכלא הישראלים. כן, ממש. לעומת החיים בבתי הכלא של חלק מהמדינות הערביות. עכשיו, שאלה נוספת שהיא גם כן בוויכוח בקרב ליברלים, זה מה המשמעות שישראל היא מודל לחיקוי בהיבטים כאלה ואחרים? האם זה מצריך יחס סובלני, פייסני יותר כלפיה, יחס שוחר שלום? אז יש באמת ליברלים, כמו כמאל אל-אבואני שהראיתי קודם, שאומרים, כן, אנחנו צריכים להיכנס לשיתופי פעולה עם מדינת ישראל, ללמוד ממנה, לשתף את הפעולה בתחומי המדע, החקלאות, התעשייה. הם מדברים על איזשהו חזון של הפריה הדדית, של נורמליזציה. לעומת זאת, יש הוגים אחרים, והדבר הזה מודגם גם בנושא המדעי, שרואים תמונה אחרת לגמרי. אחד מהם זה חאלד מונטסר, האיש שאתם רואים כאן בתמונה, מגיש טלוויזיה מצרי בערוץ דרים, שיש לו תוכנית שעוסקת בייעוץ מיני. כן, הוא שבר הרבה מאוד טאבואים בחברה הערבית, מדבר על נושאים שפעם לא דיברו עליהם, כמו עוננות, משחק מקדים, ואורך איבר המין הזכרי אפילו, האם הוא משנה במהלך יחסי מין. הוא באמת פתח את הנושא הזה לדיון. בכל מה שקשור לישראל, הוא אומר, מזכיר שוב ושוב במאמריו את ישראל כמעוז של מדע וקדמה, הטכניון מבחינתו, כמו שהוא מתאר את זה, זה הקיבלה, כיוון התפילה, שאליו כל המדענים בעולם נושאים את עיניהם. הוא מזכיר את זוכי פרסי נובל הישראלים. יחד עם זאת, על רצון ללמוד מישראל עבורו, זה לא איזשהו מבוא ליחסים של קרבה, אלא להפך. בדומה לאיסלאמיסטים, שדיברו על הצורך ללמוד מישראל כדי לגבור עליה בסיבוב הבא, גם חאלד מונטסר אומר שהכוח שהחברות הערביות יוכלו לצבור בסיבובים הבאים, מול ישראל, אם זה בשדה הקרב, אם זה בעימותים מדיניים, תמון בכך שהחברות הערביות יהיו יותר מתקדמות מבחינה מדעית. וכאן הוא משקף שסע שהוא רחב יותר בקרב ליברלים ערבים, בין הצורך מצד אחד, יש ליברלים שאומרים
שבשביל שחברות ערביות יהיו יותר ליברליות, הן צריכות לעשות שלום עם ישראל. לעומת זאת, יש מחנה אחר, שהוא אגב היותר גדול, שאומר שכשהחברות הערביות יהיו ליברליות יותר, אז הן יוכלו לגבור על ישראל. נקודה אחרונה, וכאן אני רוצה להתחבר להרצאה של אוריה, האם ההתפעלות בישראל מובילה להשלמה עם קיומה? אז בעבור לא מעט ליברלים, אין שום קשר, אתה יכול להתפעל מהיבט כזה או אחר של המפעל הציוני, אבל אתה לא צריך, אתה לא צריך לקבל, אתה עדיין יכול לדבוק בעמדה שזו מדינה שהוקמה בחטא ויסודה, שנגזלו זכויות לבעלי החוקיים של הארץ בעצם קיומה של מדינת ישראל. זו גישה מאוד רווחת בקרב הרבה ליברלים ערבים. לעומת זאת, יש קומץ של ליברלים צעירים, חלקם בלוגרים, חלקם אנשים שפעילים ברשתות החברתיות, שמשמיעים עמדות אחרות לגמרי. אני אקרא לכם ציטוט של אחד מהם, מייקל נביל סנד, שהוא היה אחד מהמובילים של ההפגנות בתחריר נגד משטר מובארק, ונכנס גם לכלא, היה מוכר בתור אסיר חופש הביטוי הראשון אחרי המהפכה, גם ביקר כאן בארץ ונפגש בזמנו עם חבר הכנסת ניצן הורוויץ, וגם אני פגשתי אותו, והוא כתב באחד ממאמריו שנקרא מדוע אני תומך בישראל, השאלה בעיניי אינה מי יהודי ומי מוסלמי, או מי ערבי ומי עברי, השאלה היא מי דמוקרט ומי עריץ, מי ליברל ומי טוטליטרי. לפיכך, עמידתי לצד ישראל היא עמידה לצד ערכי הדמוקרטיה והמודרניות שישראל מייצגת באזור. כלומר, מבחינתו, עצם היותה של ישראל מדינה ליברלית, ועצם המחנה הערכי המשותף שהוא חש, שהוא חולק יחד עם ישראל, זה, כשעצמו, זה סיבה לתמיכה בזכות קיומה, ואפילו בעדיפות של ישראל, על פני מדינות ערביות לא ליברליות, אוטוריטריות. דוגמה אחרונה, זה סרטון שאולי חלקכם נתקלתם בו, של שריף גבר, גם כן צעיר מצרי שמנהל ערוץ יוטיוב תוסס. אני רוצה להראות לכם כאן קטע קצר, ואני מבקש שתשימו לב מדוע הוא אומר שהוא מכיר בקיומה. כן, אז נדבר על זה. תני חגה, שאלתי נפסי, קולתי יא ודיה שריף, לנפטרד, אינה ארדוהם, וישראל דיית מה כנתש מוגודה. ארד פלסטין די, כנת התבעה עמלה זי אי. יעני מסלן, התבעה עמלה זי ליבן, התבעה עמלה זי מסלן אמריקה, תקון עמלה זי אלמניה מסלן, התקון דולה מתחדרה יעני. אלה שבהתה במסל בסיט אוי. قلت נפטרד מסלן, واحد ما بيعرفش يتكلم, ומעה מייק, מייקרופון. נפטרד ان المייק ده بتاعه. لقاه في الشارع زي مثلا فلسطينيين اتولدوا على الارض معناته لقوها بس الراجل ده ما بيتكلمش يعني مش هيعرف يستفيد من المايك in accordance with the historic relations that tie the governments and peoples of both countries end of text بس في واحد تاني بقى شاف المايك ده في ايده والواحد دوت بيعرف يتكلم كويس قوي لغته لبقته علمه بيعرف يتكلم في المايك the idea that if you're willing to work hard it doesn't matter who you are or where you come from or what you look like or where you love it doesn't matter whether you're black or white or Hispanic or Asian or Native American or young or old or rich or poor able disabled gay or straight you can make it here in America انا قلت لنفسي ايهما احق بالمايك في اللحظه دي الراجل الاولاني اللي هو ما بيعرفش يتكلم لقى المايك الاول زي ما الفلسطينيين نفترض انهم لقوا الارض الاول بس في واحد تاني بيعرف يستخدم المايك افضل زي ما اسرائيل بتعرف تستخدم الارض افضل ايهما احق إن اسرائيل تعتبر اقوى دوله في الشرق الاوسط وال11 عالميا اسرائيل في خلال 50 سنه عملت ايه ضعفت عدد سكانها 10 مرات الانتاج الزراعي زاد 16 مره الانتاج الصناعي زاد 50 مره نسبه استهلاك الميه عندهم قلت 10% دي اسرائيل في 50 سنه ودخلت وكسبت وخلاص بقى ودخلت القدس وصليت وهناك بقى زي ما انت عايز تصلي وعمال تنزل لي دعاوى على الفيسبوك يا رب لا تحرمني من ثواب الصلاه في مسجد الاقصى والجو اللي انت عايش فيه ده انا عايز اشوفك انا عايز اشوفك
ماشي خلاص صليت الله اكبر انا صليت خلاص صليت السلام عليكم سلام بعدين خلاص صليت اهو خلاص وحررت الاقصى بعد كده تعملوا ايه بعد كده هتعملوا ايه لا انتوا هتتقدموا في العلوم ولا كنت تقدمتوا من دلوقتي انتوا متخلفين في كل حاجه وحياه امك ما هتتقدم في العلوم ولا صناعه ولا زراعه ولا تعمل اي حاجه انت بس هترجع بيتك تقول ايه صدق كانوا مسليننا كنا عاملين نشتم فيهم ليل نهار مش عارفين هنشتم فين دلوقتي يلا بقى نشتم بعض تاني כמה אנשים כאן ראו את הקליפ הזה? אני מתנצל, אפשר למצוא את זה בקלות גם באינטרנט, קוראים לו שריף גבר ביוטיוב. הוא עוד חי, כן? עכשיו... תראו, הסרטון הזה עורר עדים, הוא זכה לכותרות כאן בארץ לא מעט, אבל פורש לדעתי בשלושה אופנים בצורה לא מדויקת. דבר ראשון, אתם רואים את הכותרת כאן. נאמר כאילו האיש הזה עושה הסברה לישראל. הצעיר הזה, בחור בן 22, לא בא כאן לעשות הסברה לישראל. הוא פונה בראש ובראשונה לחברות הערביות, לחברה ממנה הוא בא, והוא מצביע על ישראל כאיזושהי דוגמה לסדר עדיפויות שהוא היה רוצה לראות בחברה שלו. אם יש כאן הסברה לטובת ישראל, זה רק תוצר לוואי של הקליפ הזה. דבר שני, התייחסו לזה כאיזושהי תופעה יוצאת דופן לצעיר הזה. אבל כמו שאנחנו מראים בספר שלנו, מדובר, ההתפעלות מישראל היא תופעה רחבה, שאין ספק שהוא אחד הביטויים הכי נועזים והקיצוניים שלה, אבל זה לא תופעה מצומצמת. ונקודה שלישית, היא שאמרו שזה איזושהי תופעה חדשה, וגם זה לא מדויק. אמנם היום צעירים ערבים יכולים ללמוד על ישראל, לקבל עליה תובנות גם מעל ראשיהם של המשטרים, דרך הרשתות החברתיות, האינטרנט, להכיר אותה באופן בלתי אמצעי. אבל למה שריף גבר אומר שצריך, שהוא מכיר בזכות קיומה של ישראל? לא רק מכיר, לא רק משלים עם קיומה, אלא אפילו מכיר בזכותה, הוא משתמש כאן בדימוי, הדימוי של המיקרופון. מי שמצא, מי שיודע להשתמש במיקרופון, מי שיודע להפיק תועלת מהאדמה, לפתח אותה לרווחת תושביה, הוא זה שרשאי להשתמש בה. האם זה נשמע לכם מוכר? אלה דברים דומים מאוד למה שאמר שיבלי שומאי בשנת 1914, לפני יותר מ-100 שנה. בנו והתיישבו כי הארץ שייכת לשקדנים. מהבחינה הזאת שריף גבר הוא אינו אלא ממשיך דרכו של שיבלי שומאי. מה שכן, יש לקוות שצעירים כמוהו גם יצליחו להגיע לעמדות השפעה ולהשפיע יותר ממה שליברלים כמו שיבלי שומאי השפיעו עד היום על החברות הערביות. תודה.